צהריים טובים, שלום לכולם. אנחנו נדבר היום על מעלת התשובה. הגמרא, במסכת ברכות, דף ל"ב עמוד ב' כותבת: אמר רבי אבאו, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. והגמרא מבארת במסכת יומא, שהאדם שחוזר בתשובה מהאהבה, כל העבירות שלו, גם הזדונות, נהפכות לו לזכויות. והאדם שחוזר בתשובה מהירה, העבירות שלו נהפכות לו לשגגות, הזדונות, נהפכות לו לשגגות. וכל זה למה? למה מעלת הבעל תשובה יותר גדולה ממעלת צדיק גמור? משום שבעל תשובה כבר עבר כל החטאים, את כל הניסיונות, את כל המכשלות, ואפילו אחי בא וחוזר בתשובה, יצרו יותר גדול, הוא בא וחוזר בתשובה. אנחנו נבאר את זה על פי משל. היה מלך גדול, היו לו 3 שרים מאוד חשובים, ותמיד הם היו מתחלפים למלך, ואמרו לו: אדוננו המלך, אנחנו נאמנים למלך, כל מה שהמלך יבקש אנחנו נעשה תמיד, מה שהמלך רוצה אנחנו עם המלך וכו'. עד שביום מן הימים אמר המלך: אני אנסה אותם, נראה כמה הם באמת נאמנים למלכות. המלך ידע ש3 העבדים האלו אוהבים מאוד יין ישן. אמר: אני אנסה אותם. קרא ל3 העבדים, הביא לכל אחד מהם יין ישן בן 600 שנה, אמר להם: כל אחד צריך לקחת את הבקבוק יין, בשבוע הבא להחזיר לי אותו שלם. הראשון הלך הביתה, שם את זה על השולחן בסלון, עברו יום, עברו יומיים, ככה הוא מסתובב סביב היין, עד שכבר לא יכל להתאפק, התחיל לגום כוס, עוד כוס ועוד כוס, עד ששים את כל הבקבוק. השני, לעומת זאת, היה פיקח יותר, הגיע הביתה, אמר לאשתו: המלך ציווה אותנו לא לשתות מהיין הזה, לא לגוע בו, בבקשה תחביא אותו, שאני לא יהיה לי תאווה אליו. לקחה אותו האישה, החביאה אותו ככה במקום מחבוא, שהבעל לא יוכל למצוא אותו. עברו יום, יומיים, 3, הגיע הבעל הביתה: אני רוצה יין, לא יכול. אמר לו: אין, המלך שם מצב מלכותי מהמלך, אם המלך תיגע ביין, המלך יהרוג אותך. אמר: לא אכפת לי, אני רוצה. התחיל להלום בה, נתן לה מכות נמרצות, אבל שום דבר לא עזר לו, את היין לא קיבל ממנה. השלישי גם כן הניח את היין בסלון על השולחן, עברו יום, יומיים, 3, לא יכול להתאפק, ריח את הריח של היין, וגם כוסית, 2, פתאום התנער, אמר: מה אני עושה? המלך ציווה עליי לא לגוע ביין, שתיתי 2 כוסות. אבל אמר: בכל אופן, כמה שעשיתי, פה אני עוצר, אני נאמן למלכות. כעבור שבוע, 3 השרים מגיעים למלכות, למלך. המלך קורא לראשון, כולו בא אבל וחפוי ראש, אומר לו המלך: מה? המלך: תראה, לא יכולתי, שתיתי כל היין. אמר לו: אחד דינו להמית, בזמן המלכות אין, עונש מוות מיד. הגיע השני, כולו שמח, מאושר, הביא למלך את היין בשלמותו, כולם מחאו לו כפיים, שיחק אותה. המלך הביא לו מתנה, מעלה אותה בדרגה. טוב, מגיע השלישי, כולו חצי חצי, אומר למלך: תראה, המלך הראשון הרגת אותו, סיים את היין, השני הבאת לו פרס, הוא שמע מהבקבוק שלם, אני קצת טעמתי, אז בוא נסתדר שהוא תפטר אותי או משהו כזה ונשאר ככה במצב טוב. אמר לו המלך: הפוך, בוא תתקרב אליי. כולו עדיין פחד, לא הבין מה אומר לו המלך. אמר לו המלך: אתה הנאמן האמיתי. למה? אתה טעמת מהיין, טעמת מכל הטיב שלו, מהטעם הטוב שלו, ובכל זאת עצרת, היית נאמן המלכות, לך מגיעה הממלכה, מגיע לך פרס. באמת הוא הפך אותו למשנה למלך, קרב אותו אליו. אותו הדבר אנחנו, מוריי ורבותיי, כל אדם שהוא בעל תשובה, כל אדם שחוזר בתשובה, הוא עדיף מצדיק גמור. למה? הוא כבר טעם מהיין, טעם מהחטא, טעם מהעוונות, נפל, נכשל, בכל אופן הוא בא, חוזר בתשובה לריבון העולמים. ברור אם ככה שמעלתו יותר גדולה עם מעלת צדיק גמור, שככה הוא היה מטבעו, נולד בבית של תורה, בבית של מצוות, בבית של יראת שמיים. אנחנו נמצאים עכשיו בחודש הרחמים, בחודש הסליחות, שבו הקדוש ברוך הוא, האבא האמיתי, הופך לדוד. כתוב בשיר השירים: אני לדודי ודודי לי. שמה? ההבדל בין אבא לדוד, שאבא כשהוא נותן משהו, מבקש משהו מנגד, תתנהג טוב תקבל. אבל עכשיו דוד זה אחרת. למה? דוד בא, נותן מתנות מדי פעם ונעלם. אותו הדבר עכשיו, בחודש הזה, הקדוש ברוך הוא יורד לעם, יורד לאומה, כל אחד יכול לבוא ולבקש משאלה, לחזור בו מכל מה שהוא עשה. למה זה דומה? היה הלך אחד עני שהלך על שפת הים, כולו חושב: מה אני אעשה, המצב ביש מאוד, מה אפשר לעשות? פתע הוא רואה ידיים ככה בתוך הים,
צועקות לעזרה. מיד ההלך העני הזה ידע לשחות, קפץ, משל את אותו נער מהמים, לקח אותו לבית, האכיל אותו, השקע אותו, חימם אותו, עד שבאמת חזר לבריאותו. שואל אותו ההלך העני, תראה מאיפה אתה, אני לביא אותך הביתה. אמר לו, אני הבן של המלך. ככה מעלה יותר גדולה, בוא אני אקח אותך הביתה. לקח אותו לממלכה, הכניס אותו הבן אל האבא, אמר לו, אבא, ההלך העני הזה הציל אותי ממוות בטוח, כמעט וטבעתי. המלך מרוב התרגשות, אמר לו, הודה לעני מאוד, אמר לו, בתמורה לכך שזאת אתה יורש העצר, הבן היחיד, שבוע הבא אני נותן לך שעה להיכנס לחדר האוצר ולקחת כל מה שאתה רוצה משם. אני חזר הביתה, לקח לו יום יומיים להקל את הבשורה הטובה. באמת מיד התחיל להתעשת, הזמין חברת הובלות, שקים, אמר יש לי אוצרות, אני צריך לנצל את כמה שיותר מוקדם. עברו יום יומיים, המלך אמר אוי ואבוי מה עשיתי? יבוא אותו עני, שעה ייכנס לאוצר, ירוקן כל הקופה, מה אנחנו נעשה? אבל לחזור מהדיבור גם כן אי אפשר. מיד קרא לכל היועצים, כל חברי הקבינט, כינס את כולם, אמר להם אני חייב עצה. כולם חשבו, אין, אף אחד אין לו כלום. עד שקפץ אחד מהשרים, אמר כבוד המלך, אני יש לי רעיון, אבל בשביל הרעיון הזה, אני זקוק לכמה עשרות אלפי דולרים. אישר המלך כל מה שהוא צריך, באמת הלך אותו יועץ, אותו שר, בלש, חקר, מה אותו הלך אני אוהב, איזה סוגי מאכלים, סוגי משקאות, מנגינות, כל מה שהוא ערב וחפץ, הלך ובירר והשיג את הכל. הגיע אותו יום, ההלך העני כולו מגיע מרוגש, מלא שקיות, חבלים. איך שפתחו את השער, מיד נכנס, אבל איך שהוא נכנס, מריח ריח של אוכל טעים, שהוא לא יריח אותו מימיו. הציס לרגע, ראה באמת דברים טעימים. אמר אני אתן משהו קטן ונמשיך הלאה. טעם ביסקט 2, רואה האוכל הזה, מאכל גן עדן. אמר בכל אופן אני אתן עוד קצת, טעם, אפילו לקח 15 דקות, בא להמשיך הלאה, אבל רואה את המלצר ככה מריח יותר טוב. אמר אני לא אוכל, אני אמשיך הלאה. אבל בא, פתאום מסתכל, ראה שם דברים יותר טעים משהו אכל. אמר טוב אני אוכל קצת ואני אמשיך הלאה. אכל כדי סובעו, המשיך הלאה, פתאום ראה איזה בר משקאות, ככה דברים טובים, טעימים. אמר ניתן שלוק אחד ככה להכניס את האוכל מיני מתיקה, שתה כוסית 2, קצת הסתחרר, אז היא קורסה נוחה בצד, ישב עליה, אמר אני אנוח כמה דקות. ובינתיים עברו להם 40 דקות, הוא קם מהר, רואה ממש, נשארה לו רבע שעה האחרונה, קם לכיוון חדר האוצר, פתאום שומע ככה מנגינות, כינורות, שלבים, מרגיעים את הנפש. אמר אני רק הסתכל, רואה תמונות מריבות עין, מפלים, דגים, הוא לא ראה דברים כאלה מעולם. הסתכל, עד שלפתע הוא שם לב שנותר לו דקה אחת. מיד עזב את הכל, רץ לחדר האוצר, אבל איך שהוא מגיע, נועלים בפניו את הדלת, תופסים אותו שני משרתים וזורקים אותו החוצה. לכאורה כמה טיפש אותו עני. היה לו כבר את ההזדמנות הגדולה בחייו להפך לעשיר, להפך למיליונר. בכל זאת בשביל דברים שטותיים ביותר הוא הפסיד. אותו הדבר, אנחנו, יצר הרע, יודע שהתקופה הזאת היא התקופה הטובה ביותר לאדם. כל האוצרות פתוחים לפניו, אבל יצר הרע יודע, מכשיל את האדם, אומר לו תאמן כה יש לך עוונות, תאמן כה תצליח לחזור בתשובה, מלא אותו בדברים אחרים כדי שיעשה את דעתו מהאוצר האמיתי כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. הגמרא מספרת לנו עד כמה גדולה וחשובה מעלת התשובה. הגמרא מספרת על יוסף משיטה שבזמן הרומאים רצו להיכנס לבית קודשי הקודשים, לקחת אוצרות, ידעו שיש שם אוצרות שאין לאף אחד בעולם. המלך הכריז, כל מי שנכנס לבית קודשי הקודשים ומוציא אוצר, כל מה שהוא מוציא זה בשבילו. אף אחד לא רצה. המלך שוב פעם הכריז, פיתה אנשים, עד שאותו יהודי מומר, יוסף משיטה, היה מוכן להיכנס. המלך ששמע את זאת, שמח בכפליים. אמר גם יהודי נכנס וגם ייכנס ויוציא לנו את האוצרות. באמת יוסף משיטה נכנס, ראה דברים יפים, ראה את המנורה כולה עשויה מזהב טהור, אמר זאת היא מתאימה, לקח את המנורה ויצא איתה החוצה. שרים שראו את היופי של המנורה אמרו ליוסף משיטה, תראה, אומנם הבטחנו לך והכל טוב ויפה, אבל המנורה מאוד יוקרתית, היא לא מתאימה לאדם אדיוט, לאדם פשוט כמוך. אז את זה, את המנורה תיתן למלך,
תיכנס שוב פעם, ומה שהפעם תיקח זה בשבילך. אמר להם יוסף משיטה, לא די לי שהכרסתי את בורי פעם אחת, הכיסנו פעם שנייה? המלך לא הבין, אמר לפני דקה אותו יהודי מומר, נכנס בפנים, היה מוכן להכל, כבר חזר בו. המלך אמר בטח הוא סתם לא רוצה להיכנס. אמר לו המלך, אם תיכנס, גם מה שתוציא יהיה שלך, וגם אני פותר אותך ממס 3 שנים. אמר לו אף על פי כן, אני לא נכנס. לא די לי שהכרסתי את בורי פעם אחת, הכיסנו פעם שנייה. המלך לא יכל לסבול בושות מכל העם. אמר אם לא תיכנס, אני אסרוק את בשרך עם מסריקות של ברזל. אמר לו אף על פי כן. מיד לקחו סוסים, התחילו לסרוק את בשרו במסריקות של ברזל, ועל כל כאב וכאב היה צועק יוסף משיטה, לא די לי שהכרסתי את בורי, הכיסנו פעם שנייה. עד שיצא נשמתו, ומיד יצא בקול ואמרה, יוסף משיטה מזומן לחיי העולם הבא. עוד מספרת לנו הגמרא על חזקיהו המלך. חזקיהו המלך, הקדוש ברוך הוא שלח את ישעיהו הנביא למסור לו, ואמר לו צו לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אמר אותו המלך חזקיהו את הנביא, למה? מה עשיתי? הרי אני צדיק, אני בזמנו של חזקיהו ידוע שלא היה תינוק ותינוקת, שלא ידעו הלכות טומאה וטהרה, שהן ההלכות הכי קשות. למה אני צריך, אני צריך למות? מה העונש? על מה מגיע לי העונש? אמר לו, לפני שלא עסקת בפריה וערביה. אמר לו, אבל אני ראיתי ברוח הקודש שאמור עשיתי בנים רשעים, למה אני אעסוק בפריה וערביה? אמר לו, בדברים שתלוי ברוך הוא, אין לך מה מתעסק. מה שמצווה עליך אתה צריך לעשות, אין לך להתעסק בחשבונות שמיים. אמר לו, אם ככה, תביא לי את הבת שלך, אולי הזכות שלי, הזכות שלך, זכות שלנו תעמוד, ויצאנו בנים צדיקים. אמר לו, כבר נגזרה הגזרה. אמר לו, בן אמוץ, כלה נבואתך ויצא. הכוח. אמר לו, בן אמוץ, כלה נבואתך ויצא, מוריי ורבותיי, לשון זאת היא חריפה. לכאורה, איפה כבוד הנביא, איפה כבוד התורה? מה הלשון הזאת של בן אמוץ, קרא לו בשמו ובשם אביו, כלה נבואתך ויצא. אלא מוריי ורבותיי, יש לנו פה יסוד מאוד מאוד חשוב. אדם לפעמים חושב, אני גם ככה אעבוד, המצב שלי קשה, הנה ריבונו של עולם, אפילו הנביא בא ואומר לי מסר מריבונו של עולם, כי מת אתה ולא תחיה, אתה צריך למות. אותו דבר יש היום רופאים כאלה ואחרים, מייאשים את האדם, אתה אין לך רפואה, אתה אין לך הצלחה, אתה אין לך תקווה. מוריי ורבותיי, אפילו שליחו של הקדוש ברוך הוא לכאורה, שבא אל האדם ולא משנה מה הוא מוסר לו, אמר לו, כך מקובלן יהיה בית אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. ובאמת, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו 15 שנה. אנחנו רואים שאין ייאוש, אין תקווה, אפילו שעוד פעם הנביא בא ומוסר לאדם מסר. אותו דבר, אנחנו רואים אצל חנניה מישאל ועזריה, הנביא מספר שבזמנו המלך ציווה על כולם להתנצר. באו חנניה מישאל ועזריה לפני דניאל, אמרו לו, אנחנו רוצים לקפוץ לכבשן האש. מה אתה אומר? הקדוש ברוך הוא יציל אותנו או לא יציל אותנו? אמר להם, הקדוש ברוך הוא אומר להגיד לכם שאם אתם תקפצו, אין, אני לא מציל אתכם. הגיע המלך, אמר להם חנניה מישאל ועזריה, מתנצרים או שאני זורק אתכם לכבשן האש? אמרו לו, זורק אותנו לכבשן האש, אנחנו לא מתנצרים, לא מאמירים את דתנו. תפס אותם המלך ברוטטקה, העיף את שלושתם לתוך כבשן האש. מיד בתוך כבשן האש היה להם מזגן, התחילו לרקוד שם, והמלך רואה את זה, עומד ומשתאה. לכאורה אבל דניאל אמר לכם שלא. אלא מוריי ורבותיי, שוב פעם אותו יסוד, אפילו עם הנביא, מסר מהקדוש ברוך הוא, שום דבר לא משנה, אין ייאוש ויש לנו רק תקווה. כל עוד שהאדם חוזר בתשובה, מאמין בבורא יתברך בכל כוחו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. הגמרא ממשיכה ומספרת שאותו חזקיהו, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו 15 שנה. באמת, הוא חזר לישעיהו, ישעיהו נתן לו את הבת שלו, התחתן, נולדו לו 2 בנים. אחרי 3 שנים, הולך חזקיהו, שם את 2 הילדים שלו על הכתפיים, לקח אותם לבית המדרש, באמצע הדרך, שומע את אחד הילדים, אומר לאח שלו, תראה איזה קרחת יש לאבא, מתאימה לעבודה זרה. אמר חזקיהו לעצמו, כבר בגיל כזה הם חוטאים, רוצים לחטוא, תפס את 2, זרק אותם על הכתפיים. אחד מהילדים מת, אחד נשאר בחיים, מנשה נשאר בחיים. עברו כמה שנים, חזקיהו המלך נפטר, מנשה בנו נהיה במקומו. מנשה נהיה במקומו, נהיה מלך, התחיל לחטוא ולהחטיא את הרבים.
עבד עבודה זרה, העמיד צלם בהיכל, עבר חטאים ועוונות שאף אדם לא עשה אותם. גם את ישעיהו הנביא הלך והרג אותו בטענות שונות, הגמרא מספרת. עד שיום אחד מלך אשור בא ושבה את מנשה המלך. לקח אותו, העמיד אותו בתוך דוד, בתוך סיר לחץ, העמיד אותו וחימם. חימם. מנשה המלך רואה שאין תקווה, התחיל לזעוק לעזרה. זה תצילו אותי, כל העבודות זרות שהכיר ולא הכיר, פנה אליהם לעזרה, תצילו אותי, אני עבדתי אתכם, מסרתי אתכם לכולם, אף אחד לא עזר לו. עד שנזכר שתמיד חזקיהו, אבא שלו, היה אומר את הפסוק הזה, שבצר לך ומצאוך, כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, כי אל רחום השם אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך. שתי דברים אנחנו רואים פה, קודם כל, מה כתוב פה? ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. יש אנשים שחושבים שרק על ידי סיגופים, תעניות, צדקויות וכדומה, רק אז הם יזכו למעלות גדולות. אבל פה הפסוק כתוב לנו ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. עצם התשובה, כבר אדם יכול לשמוע אפילו את קולו של הקדוש ברוך הוא. נזכר מנשה בפסוק הזה, אמר ריבונו של העולם, אף על פי שלא ימדתי לך ואף על פי שחטאתי בך, אבל כאן אתה יכול להוכיח לי שאתה הוא ריבונו של עולם, שאתה הוא מלכו של עולם, אם תציל אותי. מיד באו המלאכים, סתמו את החלונות, אמרו לו, אדם כזה שחטא והחטיא עוד בא ומנסה את הקדוש ברוך הוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אף על פי כן, אם כן אתם נועלים דלת לפני שווים. קיבל אותו מיד בתשובה ועשה לו נס, עשה לו מזלג את הסיר לחץ הזה ושלח אותו ישר לבית מלכותו, לכיסו שבירושלים. מיד שם מנשה בתשובה, החזיר את האחרים בתשובה, עד שהגמרא מספרת שמנשה בן אלישע עלה לשמיים, ראה את מנשה המלך ראש ישיבה גדול. שהכל נהיה בדברו. עוד פעם אנחנו רואים כמה גדולה וחשובה מעלה לתשובה. הגמרא ממשיכה ומספרת על אלעזר בן דורדיה, שהוא היה אדם שעבר את כל העבירות החמורות בתורה. עד שפעם הגיע לאישה אחת לחטוא איתה, אותה אישה אמרה לו, אלעזר בן דורדיה, אין מקבלים אותו בתשובה. אמר אלעזר בן דורדיה, עד כדי כך המצב שלי גרוע, שאפילו גויה אומר לי דבר כזה. מיד יצא לבחוץ, אמר, הרימו גבעות, בקשו עלי רחמים. אמרו לו, הרימו גבעות, עד שאנחנו מבקשים עליך רחמים, נבקש על עצמנו. שמש וירח בקשו עלי רחמים, מעיינות, ימים, כולם אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך רחמים, נבקש על עצמנו. הכניס ראשו בין ברכה וגרע בבכייה, עד שיצא נשמתו. מיד יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. בכה הרבי ואמר, לא דיין לבעלי תשובה שקבלים אותם בתשובה, אלא עוד קוראים אותם רבי. ועוד, אמר רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בשנים רבות. אם כן, מוריי ורבותיי, אנחנו רואים כמה גדולה, כמה חשובה היא מעלת התשובה. אפילו על ידי מעשה קטן שבקטנים. עצם המחשבה, עצם התשובה, כבר הופכת את האדם מחוטא הכי גדול למעל צדיק גמור. כמו שאמרנו בהתחלה, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אנחנו נסיים במעשה קטן. היה מלכה אחת, שכל מי שהיה רוצה לבקש מהמלך בקשה, עובר דרך המלכה, משכנע אותה. מביא שרשרת זהב, שרשרת פנימים, יהלומים, וכך היא הייתה הולכת למלך, משכנעת אותו, ומקבל כל פטור מארנונה, בנייה וכדומה. לימים קינה בה אחד השרים, הלך והעליל עליה עלילות. המלך שמע את זה, הכניס את אותה מלכה לבית הסוהר. באותה תקופה נתנו לה כרית, צמיחה, דבר פשוט שבפשוטים. היה אדם, הלך למלכה, הכניס לה, שיחד את הסוהרים, הכניס לה כרית יותר טובה, צמיחה יותר טובה, מפנקת, עד שבאמת התברר למלך שאותו שר סתם קינה במלכה והחזיר אותה בתשובה. המלכה איך שיצא משם, לקחה את אותו האדם שדאג לה לבית הסוהר ודאגה לו, כיבדה אותו וכדומה. וכל זה מה אנחנו רואים? מתי שאדם נמצא בדור שלנו, זה לא דור של פעם, פעם היו אנשים צדיקים, גדולים, שעשו דברים, היו זקוקים לרחמי שמיים, מעשה הכי גדול, היו עושים מעשה גדול וכבר היו משכנים לקדוש ברוך הוא. אבל בדור שלנו, דור כזה פשוט, דור כזה נמוך לכאורה, דור רדוד, כל מעשה קטן של האדם הוא חשוב בשמיים כמעשה הכי גדול, כמו אותה מלכה שהיה בבית הסוהר, שמעשה הכי קטן בשבילה זה היה עולם ומלואו. יהיה רצון שבאמת הדברים האלה יתמכו בנו ונמשיך לעלות במעלות התורה ויראת שמיים,
כן יהי רצון ונאמר אמן.